שלום, הפילוסוף והמחנך אחיה יצחקי. שלום, דוקטור אורי מילשטיין. אני, כידוע לך וכידוע לחלק גדול מהצופים, אולי לכל הצופים, שמתעניינים בערוץ שלי, שאני פרסמתי לא מעט ספרים, ושני ספרים שהם ספרים חשובים, זה בעיניי בכל אופן, זה התיאוריה הפילוסופית שאני פיתחתי, שנקראת תורת הביטחון הכללית, עקרון השרידות, ואחר כך ישנו מסע הפילוסופיה של הביטחון, והכרך הראשון בסדרת הכרכים שלי, בשדות הקרב של מלחמת העצמאות, הכרך הראשון בן גוריון, פוליטיקה ואסטרטגיה. ואתה רכשת אותם וקראת אותם, ויש לך כמה דברים שאתה ביקורתי כלפיהם ורוצה להפריך, ואם ביקורתי, זאת אומרת, מה זה ביקורת? מה הביטוי לביקורת? הפרחת הטיעון. אז אנחנו עכשיו נפגשים, אתה תנסה להפריך את הטיעונים שלי בשני הספרים האלה, ואני אשיב כמידת יכולתי. בבקשה. קודם כל, תודה רבה על ההזדמנות, ואני רוצה להתחיל עם עיקרון השרידות, ואחר כך, תלוי במסגרת הזמן שיעמוד לרשותנו, אפשר יהיה לעבור לדיון הספציפי על בן גוריון, ואם לא, אז זה יהיה כאילו בפרק המשך. הביקורת המרכזית מול עיקרון השרידות הוא שהפילוסופיה שעומדת מאחורי עיקרון השרידות, פילוסופיה מאוד דומה לפילוסופיה השפינוזיסטית, שמתחילה בעצם מהרעיון הבסיסי שכל אובייקט בטבע פועל כדי לשמר את המשך קיומו. ולכן בעצם עיקרון השרידות מרחיב את העיקרון הזה על המערכת, גם האנושית וגם החברתית, כאשר עיקרון הפעולה זה פעולה להמשך קיום האובייקט, להמשך קיום המערכת, להמשך קיום הנושא שעליו אנחנו, העניין שעליו אנחנו מדברים. וכאן לפי דעתי יש בעיה מאוד רצינית כשמכילים את עיקרון השרידות על ההסבר ההיסטורי והפוליטולוגי. בעוד שמערכות מערכות בעלי חיים אמנם מתקיימות על פי עיקרון השרידות, זאת אומרת אם אתה מסתכל על להקה של זאבים או אתה מסתכל על קן נמלים, אז שם באמת העיקרון הוא עיקרון השרידות, גם האישי וגם הקולקטיבי, בגלל שאין למערכות של בעלי חיים מאבק על תפיסה קיומית שדרכה מארגנים את המערכת או את הקולקטיב. זאת אומרת, זה לא משנה איזה זאב הוא זאב אלפא, עיקרון הפעולה של להקת הזאבים נשאר אותו עיקרון פעולה, וזה לא משנה מי היא מלכת הדבורים או מי היא מלכת הנמלים, בגלל שעיקרון הפעולה של הקולקטיב הזה נקבע על ידי מערכת אינסטינקטים שהתפתחה בתהליך אבולוציוני ארוך מאוד, ולכן באמת המאבק בין שני זאבים, או המאבק על הנהגה של איזושהי קבוצה של בעלי חיים, אין לו אופי של התנגשות תפיסות לגבי ארגון המערכת שעליה נאבקים. אין זאב שחושב אחרת מזאב אחר איך לתפוס טרף או איך לגדל גורים או איך לנהל, אם אפשר לקרוא לזה, את החיים החברתיים של הלהקה. ולכן שם באמת המאבק הוא מאבק באופן שאתה מתאר. זאת אומרת מאבק שרידותי על קיומה של הלהקה או על קיומה של הכוורת או קיומו של קן הנמלים. אגב, המין האנושי, אני לא בטוח שאתה צודק. כמה שאני מבין, חלק מהמחקרים טוענים שלמשל בקבוצה של קופים יש הרבה פעמים מאבק על ההנהגה. כן, אבל המאבק ההנהגה הוא לא מאבק על המדיניות של הלהקה. המאבק על ההנהגה הוא המאבק מי יזכה להזדווג עם יותר קופות, מי ישאיר אחריו את בניו כירושה גנטית, ולכן זה בעצם העיקרון הדרוויניסטי. כלומר, עיקרון השרידות הוא מתאים בגדול לעיקרון הדרוויניסטי, כי בתוך להקה של קופים אין כמה להקות של שימפנזים שיש ביניהם הבדל התנהגותי
כארגון הלהקה. לעומת זה, האדם, ברגע שהוא התחיל להתארגן כהתארגנות פוליטית, קודם כל, אם יש ביניהם ויכוח על, או התמודדות על ארגון הלהקה, את זה אנחנו לא יודעים. כי אין... כי אתה רואה את זה, לא, איך אנחנו יודעים? כי אתה רואה שכל הלהקות, זה לא משנה אם זה זכר אלפא, או עכשיו זכר אלפא ייקח את מקומו, הלהקה כלהקה מתנהלת אותו דבר. כלומר, חיפוש האוכל שלהם הוא אותו דבר, ההתנהגות מול להקות אחרות הוא אותו דבר, ההתנהגות מול הגורים אותו דבר. כלומר, אתה לא מוצא בלהקות קופים או בלהקות זאבים את ההבדל שאתה מוצא בין בני אדם, בין ההחלטה לבנות את אתונה או לבנות את ספרטה. כי החברה האנושית היא לא חברה אבולוציונית. החברה האנושית היא חברה שיש בתוכה עיצוב עצמי של חיי החברה של הבן אדם, על פי מערכת של בחירה בערכים ובמטרות. ולכן בעולם החי אין מאבק פוליטי על השאלה איך נחיה ביחד. כנראה שבשלב שבני האדם היו לקטים וציידים, החברה האנושית הייתה באמת כמו חברה של קופים או כמו חברה של זאבים, כי שמה זאת הייתה, אפשר לקרוא לזה חברה נטורליסטית, זאת אומרת חברה מול טבע, ולכן ארגון הצייד היה פונקציה של התנאים הסביבתיים, אם אתה צייד אסקימוסי או אם אתה צייד בסוונות או אם אתה צייד בג'ונגל, אז המציאות הסביבתית מחייבת אותך, האם אתה צד כלבי ים או האם אתה צד איילות או האם אתה צד קופים בחיצי רעל, ולכן שם באמת התקיימו חברות שהם היו ביטוי למציאות של ההתמודדות מול הטבע, והמאבק על רשות החברה לא עיצב באופן אחר את סדר החיים החברתי. אבל אחרי המהפכה החקלאית, ברגע שנוצרו חברות מעמדות בפוליטיקה, העסק השתנה מקצה לקצה. תשמע. אני מחכה. כבר אריסטו דיבר על זה שיש נכון. הבדלים בין בני אדם לבעלי חיים. נכון, כי אריסטו הוא פילוסוף שהוא תוצר המעבר הגדול לחיי אדם שמאורגנים באופן פוליטי. אין לי. אתה נכנסת באמצע המשפט. כבר אריסטו דיבר על זה שיש הבדלים, אבל אני לא צריך את אריסטו בשביל זה. יש לי את פרק א' בספר בראשית. שבפרק א' בספר בראשית, אלוהים ברא את זה, אבל כשהגיע לבני אדם, נאמר שם נעשה אדם בצלמנו וכדמותינו. זאת אומרת, כשאפשר לפרש את זה, הכל לפרש, שבצלמנו וכדמותינו, שהתודעה שלהם, או הקוגניציה שלהם, שלנו, זאת אומרת, היא יותר גבוהה. אבל זה שהקוגניציה שלנו יותר גבוהה, זה לא אומר שאצלם, אצל בעלי החיים, אין גם את אותם מאפיינים שאתה מדבר עליהם, כי הרבה אנשים יכולים לבוא ולומר, באותה מידה, שבעצם כל החברות האנושיות פחות או יותר מתנהגות באותו דבר, ויש ביניהם הבדלים כאלה וכאלה, שבאותו זמן הם מאוד מחשיבים את זה, אבל בסופו של דבר, נגיד, יש טענות כאלה, כל האידיאולוגיות שיש ברוסיה או יש בארצות הברית או כל השקפות, כל זה, זה, זה סופיסטיקה. בעצם כולם הולכים אחרי הכסף, נניח. מה שלא נכון. כלומר, אם אתה לוקח את החברה הספרטנית... אני אומר שיש פרשנויות כאלה. אני לא אמרתי שזה נכון. אבל גם פה, מה שאני רוצה לבוא ולומר, שמצד אחד... יכולים להיות שני בני אדם תאומים שלכאורה אין הבדל ביניהם, אבל טביעת האצבעות שלהם שונה. זאת אומרת, ועכשיו, אם טביעת האצבעות השונה יכול להיות, אני לא חקרתי את זה, לכן אני לא נכנס לפרטים ופרטי פרטים. זאת אומרת, אני רוצה לבוא ולומר שזה לגמרי לא ברור שראש הלהקה, אם זה המלכה של הדבורים, או אם זה הזכר אלפא של הבבונים,
אין להם תפיסות שונות ואין ביניהם ויכוחים שונים, והביטוי לזה אנחנו לא כך שמים אליו לב, כי הדברים האלה אנחנו עדיין לא חקרנו את זה לעומק של העומק. אני לא בטוח שאתה חקרת את זה. לא. יש אבל, כמה שאני זוכר, פעם אפילו ידעתי את המושג, יש מין דיסציפלינה מיוחדת של התנהגות בעלי חיים. נכון, לורנץ. מה? חוקר בשם לורנץ, היה חוקר גרמני. בוודאי, יש הרבה חוקרים, אבל יש דיסציפלינה כזאת. כן. הדיסציפלינה הזאת, בין היתר, מדי פעם מתפרסמים כל מיני דברים, והדברים שמתפרסמים הם חושפים המון דברים שמראים על שוני ועל תחכום ועל אין הבדלים ספק. וכו'. אני רוצה לומר לך ככה, הטענה שבעלי חיים, אני אגיד את זה אחרת, הטענה שרק אנחנו בעלי קוגניציה, היא טענה שלנו, כי לנו אין כלים לבדוק את הקוגניציות של הדברים האחרים, והרי בעקרון השרידות... לא, לא זאת הייתה הטענה. אין לי ויכוח איתך בכלל שקוגניציה יש לבעלי חיים שונים ברמה שונה, ומחקרים, עד כמה שאני יודע מהתקופה שעניין אותי, קופים, למשל, חלק מהם לשימפנזואים, יש רמה קוגניטיבית גבוהה מאוד, כלומר, הם יכולים לדבר לא באופן ווקלי, כי יש להם בעיה עם מיתרי קול. אבל אם אתה למשל לוקח לוח מגנטי ועושה כל מיני פיסות שונות בצבעים וצורות שונות, אתה יכול לכתוב לקוף, אם תשים את הבננה בצלחת תקבל שוקולד, והוא שם את הבננה בצלחת, אתה נותן לו תפוח והוא כותב לא שוקולד. טוב, כלומר, בוא נמשיך זה הלאה. בטוח, אבל, רגע, רגע, אבל, וזה חשוב מאוד לגבי מה שאתה אמרת, לגבי התורה. את התנ״ך כתבו בני אדם, וכתבו בני אדם שהתודעה שלהם הייתה תודעה מיתולוגית. דרך אגב, בזה הערת סוגריים. אתה משתמש במילה מיתוס כשהיא לא מיתוס, אלא זה טעות או שקר, אתה מבין? זה לא המיתוס של דיר יסין, זה השקר של דיר יסין, כי מיתוס זה תפיסת עולם שבה יש בני אדם ויש אלים, והסבר העולם שלך הוא דרך האלים, יחסי האלים בינם לבין עצמם, ויחסי האלים מול בני אדם. עכשיו, התנ״ך הוא מיתוס, ואת המיתוס הזה כתבו בני אדם. ולכן כשבתנ״ך כתוב שנעשה אדם בצלמנו ובדמותנו, ואת כל הסיפור של עץ הדעת טוב ורע, זה האופן שבו המיתוס רוצה להסביר לעצמו איך זה שבין בני האדם יש ויכוחים ערכיים, מה שאין אצל בעלי חיים. זאת אומרת, אין מה שנקרא קבוצת בבונים סוציאליסטית, או קבוצת בבונים פשיסטית, או קבוצת בבונים ליברלית. אין דבר כזה. יש, הבבונים כולם מתנהגים באופן של קבוצת בבונים. בעינינו. לא בעינינו, בעיני הממצא האובייקטיבי. אין קבוצת בבונים שמחלקים כל בננה לשניים, כי הם דואגים לחלשים, ואם אחת עושה את זה, כל קבוצות הבבונים עושות את זה. אין בבונים סוציאליסטיים, אין בבונים פשיסטיים, אין בבונים ליברליים. אבל בני אדם יש. זאת אומרת, ההבדל בין האדם ובין שאר בעלי החיים, שלבן אדם יש תפיסה ערכית של ערכים, והוא נאבק על הערכים האלה כשהוא רוצה לעצב את חיי החברה שלו, ולכן, אם אני כאילו אומר את זה בהערת סוגריים, ולכן שני אנשים שגדלו באותו הכפר, יודעים ערבית על בוריים, היו שניהם בפלמ"ח, התחבקו משני הצדדים של יצחק שדה, בעלייה לחניתה, מצד אחד יגאל אלון, מצד אחד משה דיין, אחד היה סוציאליסט, השני היה פשיסט. שני אנשים, היית אומר, הרי זה כמו תאומים סיאמים, הם יודעים ערבית, הם יודעים להחזיק נשק, הם נלחמים, הם הכל. אבל אחד
הוא סוציאליסט, והשני הוא פשיסט. בוא נמשיך, כי אם אנחנו אתה מבין? דבר אז מתפקח, לכן... זה שנה שלמה, בוא תמשיך. אני יודע, עכשיו, למה זה מעניין? למה זה מעניין? כי עיקרון השרידות מבחינה זאת, לא יכול להסביר ולא תופס את ההבדל הערכי בין מנהיגים שונים וחברות שונות של בני אדם. ולכן, על פי עיקרון השרידות, שאתה בא ואתה אומר, גלילי רצה לשרוד, בן גוריון רצה לשרוד, הם כולם רוצים שרידות? לא. אחד רצה לעצב חברה מסוימת, והשני רצה לעצב חברה אחרת. לא, לא, לא ידידי. אחד רצה לשרוד בצורה כזאת, והשני רצה לשרוד בצורה אחרת. נכון, אבל אז, אבל אז עיקרון השרידות... השאלה בעיניי מה יותר בסיסי. האם הערכים הם הבסיס, או השרידות היא הבסיס, ועליה אתה בונה את הערכים? במילים אחרות, מה הם הפנטים ומה הם האטומים? נכון, וזה בדיוק מעניין מאוד, ולכן, מה אתה רואה? אתה רואה שבפוליטיקה הממשית, ובכל הדוגמאות שאתה נותן, בפוליטיקה הממשית, ובכל תמונת המלחמות שאתה נותן, שזה מעשיר מאוד, ומאוד מעניין, מה אתה רואה? שהמאבקים הם על השאלה איזה חברה בונים. כאשר בן אדם רוצה להמשיך את המלחמה בעיראק ולהפיל את סדאם חוסיין, ומישהו אומר לא צריך לעצור כדי להשאיר את סדאם חוסיין, זה לא בשאלה איזה עמדה מובילה ליותר שרידות, אלא איזה עמדה רוצה שלארצות הברית במזרח התיכון יהיה שותף יציב שאפשר יהיה לנהל נגדו מדיניות, או איזה חברה רוצה את המזרח התיכון להפוך לכאוס של מלחמת הכל בכל, כדי שעליו אפשר יהיה לנהל מדיניות אחרת לגמרי. זאת אומרת, מה העניין כאן? העניין הוא האם עיקרון השרידות נותן לך הסבר אמיתי למאבקים האמיתיים שמתנהלים בתוך החברות האנושיות. האם על פי עיקרון השרידות אתה יכול להסביר למה חברה מסוימת פועלת בצורה שהיא יוצרת עיר כמו אתונה, וחברה אחרת פועלת בצורה כזאת שהיא יוצרת עיר כמו ספרטה. והדבר שחשוב מבחינתנו זה להבין את העניין, מה הן המגמות הפוליטיות המנוגדות, דרך אגב גם במחיר של הפסד שרידות. כאשר בן גוריון עומד מול לחץ אמריקאי לפעול נגד דימונה, הלחץ של קנדי, הוא מתפטר, כי הוא לא מוכן לנהל מדיניות אחרת, והוא מוכן להפסיד את מעמדו כראש ממשלה, ובלבד שהוא לא ינהל מדיניות אחרת. כלומר, העיקרון של השרידות מבחינתנו, זה כמו להגיד, לכל בני אדם יש מסה, ולכן כל בני אדם נמשכים למרכז כדור הארץ, נמשכים למסה. זה אבל לא מסביר את ההבדל בין המערכות המנוגדות, בין את המאבקים בתוך המערכות המנוגדות האלה, ואתה רואה, דרך אגב, שאנשים למען רעיון, כמו שאתה אמרת קודם, זה המסגרת הלאומית, למען רעיון מוכנים לוותר על שרידותם העצמית. אתה רואה שהם מוכנים לזה, כלומר הם מוכנים לזה, למה? כי הם חושבים שהרעיון הזה הוא רעיון ששווה גם סיכון חיים. אנשים מתנדבים להילחם נגד הפשיזם הספרדי, והולכים להילחם נגד הפשיזם הספרדי, אפילו שהם היו יכולים לחיות במקומם ולהגיע לסיבה טובה, אבל הם חושבים שהמאבק נגד הפשיזם הוא שווה סיכון חיים. או אנשים חושבים שמאבק בעד רעיונות מסוימים, אנחנו רואים את זה אצלנו כאן. אם אתה רוצה להסביר את המדיניות של החמאס, או להסביר את המדיניות של מתנגדי החמאס בצד הפלסטיני, ברור שזה לא עיקרון של שרידות. כשהם עשו את ההתקפה בשביעי באוקטובר, הרי הם ידעו שהתוצאה של ההתקפה הזאת תהיה שישראל לא רק תגיד להם נו נו נו. זאת אומרת שבן אדם כמו סינואר, מוכן למען איזשהו עיקרון, אתה יכול לקבל אותו או לא לקבל אותו,
אבל הוא מוכן למען העיקרון הזה לשלם במחיר של עשרות אלפי הרוגים מעמו שלו. זאת אומרת, אי אפשר להסביר את ההתנהגות האנושית האמיתית, גם אם אנחנו אוהבים אותה, גם אם אנחנו לא אוהבים אותה, אי אפשר להסביר את ההתנהגות האנושית האמיתית הזאת לפי העיקרון של הסריות. פה חייבים להכניס אלמנט, שמה שאתה אמרת הוא נכון מאוד, של האדם נברא בצלמנו ובדמותנו, ולכן הוא אכל מעץ הדעת. זאת אומרת, בניגוד לכל שאר בעלי החיים, שאצלהם אין דבר כזה תפיסות ערכיות, אלא יש מה שנקרא אינסטינקט שקובע התנהגות, אצל בן אדם יש תפיסה ערכית, ואם הייתי אומר את זה בשפה אולי עוד יותר קיצונית, ברגע, מי שכתב את הסיפור שנברא אדם בצלמנו ובדמותנו ונתן לו לאכול מעץ הדעת טוב ורע, בעצם רמז מנקודת הראות שלו כאדם מיתולוגי, שהאדם יש לו את היכולת לקבוע את הטוב ואת הרע, זאת אומרת הוא לא מקבל את הטוב ואת הרע מלמעלה, מבחוץ, אלא הוא קובע את זה באופן עצמאי, אמנם זה היה חטא גדול והוא נענש על זה וכו', אבל יש לו את היכולת הזאת, זאת אומרת אתה יכול להגיד באופן מאוד כאילו קיצוני, שסיפור האכילה מהעץ, מעץ הדעת טוב ורע, זה המצב שבו האדם, זה שכתב את הסיפור הזה, הייתה לו מחשבה ביקורתית על התודעה המיתית של תקופתו. כי כל בני אדם, כשהיית שואל אותם איך אתה יודע מה טוב ומה רע, התשובה שלהם, האלים אמרו לנו. והוא אומר, לא, לא האלים אמרו לך. אתה יודע מה טוב ומה רע, כי אתה אכלת מעץ הדעת, זאת אומרת, אתה בוחר את מסלול חייך, ואתה בוחר את הערכים ואת הרצונות שאתה נאבק עליהם. ולכן יש כאן, מה שאני רואה בעיקרון השרידות, ש... אריסטו למשל ואפלטון, אפלטון לפניו ואריסטו באחריו אמרו, המערכת החברתית היא מערכת שהיא בנויה על עיקרון של בחירה ערכית. כלומר, למשל הבחירה של אפלטון, מה שאנחנו יודעים, שהמלך הפילוסוף יש לו את היכולת לבחור את מה שמשרת באופן אופטימלי את המערכת המדינית. ולכן המלך הפילוסוף מבחינה זאת יש לו את יכולת ההבנה של העולם, ודרך הבנת העולם הוא משרת את החברה שהוא עומד בראשה. אז הייתי אומר, זה נקרא לזה הביקורת הבסיסית שיש לי מול עיקרון השרידות, ולכן כשאתה מיישם את עיקרון השרידות הזה, אז אתה בא ואתה אומר, תראה, בתוך המערכת אני רואה שיש ויכוח פנימי, אני רואה את הניגוד הפנימי, אני רואה שיש כאלה שאומרים צריך ללכת עם האימפריה הבריטית. אני רואה שיש כאלה שאומרים צריך להשתחרר מהאימפריה הבריטית. למה? אז אתה אומר, הם עושים את השיקול מה יותר טוב לציונות. ואני אומר, לא מה יותר טוב לציונות, אלא איזה ציונות רוצים לעצב כאן במזרח התיכון. האם רוצים לעצב ציונות בסגנון אחד, או האם רוצים לעצב ציונות בסגנון אחר? וזה מה שמלווה אותנו מהשיחה הראשונה שהתחלנו את המאבק בין הרצל ובין מושבות עלייה הראשונה. שהמאבק ביניהם זה לא על השאלה מה תורם לשרידות המפעל היהודי ציוני בארץ ישראל, אלא המאבק ביניהם הוא על השאלה איזה מפעל רוצים לבנות כאן. האם רוצים שהציונות תהיה כמו הצרפתים באלג'יריה, או האם רוצים שהציונות תבנה כאן משהו אחר לגמרי, שיהיה בסיס לתהליך של מודרניזציה, שילוב, פיתוח וקידום המזרח התיכון כולו, למצב של מודרניזציה ושיתוף פעולה מלא עם העולם המתקדם. ולכן עיקרון השרידות שם את שני הדברים האלה ואומר, הם שניהם בעצם רוצים את אותו דבר, הם רוצים ציונות. רק אחד רוצה את הציונות של מושבות עלייה הראשונה תחת חסות פקידי הברון, והשני רוצה את הציונות של הרצל שפועל נגד הציונות הזאת, ולכן הם רוצים את אותו דבר, אבל הם חושבים שהם יגיעו לזה בדרכים אחרות, ואני חושב שזה תיאור לא נכון של המציאות הפוליטית עצמה.
להרצל יש חזון אחר מאשר לברון רוטשילד. הברון רוטשילד רוצה מזרח תיכון אחר, והרצל רוצה מזרח תיכון אחר ובריא, ולכן עיקרון השרידות לא נותן לי את האפשרות להבין על מה מתנהלים המאבקים האמיתיים בתוך ההיסטוריה האנושית. על מה באמת נאבקים? מה המאבק האמיתי? זה מתחיל מהיסטוריה קדומה, וזה יכול להגיע כמובן עד להיסטוריה של היום בבוקר בעניין הזה, כי אז מבחינתך המאבק בין ביבי וגלנט זה מאבק שרידותי, שהם שניהם בעצם רוצים את אותו דבר, וכל אחד הולך כאילו למה שהוא חושב שעדיף, ועוד שאני חושב לא, יש להם תפיסות שונות לגבי השאלה איזה מדינת ישראל בונים כאן, וגם אם אתה לוקח את זה מול החבר'ה של סמוטריץ' ובן גביר, הם לא חושבים שארץ ישראל השלמה היא יתרון שרידותי של התנועה הציונית. הם חושבים שהתנועה הציונית מחויבת לחזון אלוהי, ולכן יש לקיים את החזון הזה לא כביטוי לשרידות, אלא כביטוי למחויבות מיתולוגית לאיזשהו רצון אלוהי שהוטל על העם היהודי לפני, בוא נגיד, 3,000-4,000 שנה. אז זה הביקורת שיש לי מול עיקרון השרידות, והדוגמאות בספר הן לפי דעתי דוגמאות מרתקות, כי הן מראות שבכל מקום ובכל שלב מתנהל מאבק פוליטי על השאלה לאן הולכים, מה רוצים באמת, איזה צרפת רוצים מבחינת נפוליאון, איזה גרמניה רוצים, ואחר כך כמובן לעניין שלנו איזה ציונות רוצים. ולכן העיקרון הוא לא שרידות, אלא הייתי קורא לזה בצורה יותר תיאורטית, מה החזון החברתי שמנחה אותך בפעילות החברתית והפוליטית שלך. זה הביקורת שלך. כן, זה הביקורת. עכשיו תן לי להתייחס. בבקשה. אל תפריע לי באמצע, ואחר כך אתה כמובן יכול גם ומוזמן להפריך את ההתייחסויות. אז אני אומר ככה, אני בא ואומר את הטענה הבאה. קודם כל, כמו שאתה אומר, קודם כל אני משהו אומר לגבי המיתוסים. אתה אמרת שמה שאני טוען לגבי מיתוסים, נגיד לגבי מיתוס על המדהי וכולי, זה פשוט שקר, זה לא איזשהו דבר מיתוס, ואני לא מקבל את מה שאתה אומר. וזה כבר קשור לשאלה, מה אתה מבין במיתוס, או איך אתה מגדיר את המיתוס. עכשיו, אם אני, וזאת לא הגדרה שלי, אם אני מאמץ הגדרה שקיבלתי ממישהו אחר, שמיתוס זאת מציאות לא מבוססת. זאת אומרת, זה לא אומר שזה לא נכון, אבל אי אפשר לבסס אותה כמו למשל אלוהים. נניח שיש אלוהים, אבל עדיין אי אפשר לבסס אותו, את קיום האלוהים לפי עקרונות של ביסוס או דרכים של שמקובלות במדע לפחות היום כדרך לגיטימית לביסוס. אז אם אתה נגיד בא וטוען לגבי הלמד ה' או לגבי בריחתו של רבין משדה הקרב, לא לבריחתו, זה כבר ממצא אמפירי, אבל אם אתה בא, אני בא ואומר לא היה בקשר לבריחתו של רבין, לא היה מצור על ירושלים. אז אני בא וטוען, זה שהיה מצור זה מיתוס, זאת אומרת זה לא מבוסס, אבל זה מתאים פחות או יותר לתמונה שרוצים להנחיל אלה שניהלו אז את העניינים. למה? כי הם לא רוצים לחשוף את העובדה שאפשר היה בקלות להתגבר על המחסור, כי הרי טענה היא שיש מצור. אם היה מצור או לא היה מצור, זה כמעט אף אחד לא הוכיח בינתיים. מה הוכיחו? שהיה מחסור. ואז אומרים, אם היה מחסור, שזו עובדה אמפירית, היה מחסור, אנשים אכלו חובזות. מה הטענה? ברור שהיה אינטרס להעביר מזון מהשפלה לירושלים,
אבל למה לא העבירו? כי הדרך הייתה חסומה. מה אני בא וטוען? לא, הדרך לא הייתה חסומה, אלא אחרי שרבין ברח משדה הקרב ונמצא בטראומה ובפוסט טראומה, הוא לא היה מסוגל להחזיר את השיירה, ובינתיים כבשו את קטמון ושדדו אותה ואת הביזה שמו במסעיות, ואז חיכו להפסקת אש או לסוף המלחמה כדי שילכו, זאת אומרת לא יודעים את העובדות. לכן המצור על ירושלים הוא מיתוס. עכשיו אפשר להגיד באופן כללי שיש דברים שמיתוס אין שאלה של שקר. אם אתה בא ומדבר על אלוהות, או אם אתה בא ומדבר על מעמד הר סיני, זה מיתוס שאי אפשר להוכיח אותו, אבל זה לא בהכרח שקר. זה בכל אופן נכון להיום, זה איזשהו דבר שקיבלת, אבל אם אתה מדבר על דבר שאפשר להוכיח, ובכל זאת אתה ממשיך, נכון שאתה משקר, ואתה משקר והופך את הסיפור של הלמדי למיתוס. אתה הגעת אליו באמצעות שקר. זאת אומרת, במילים אחרות אני מסכם, למיתוס אפשר להגיע בשתי צורות. אולי אפשר להגיע בעוד צורות, אבל צורה אחת היא איזשהו סיפור על איזשהו משהו כמו גן עדן למשל, ואכילה מפרי עץ הדעת, שזה איזה סוג של מיתוס, שאתה יכול להאמין לו ואתה יכול גם לא להאמין לו, אבל אתה לא יכול לבסס אותו. לעומת זאת, לבוא ולדבר על המצור בירושלים, זה בהחלט מיתוס שמצורף בו גם שקר. אבל הדבר הזה הוא לא הדבר המרכזי בהפרחתך. זה איזושהי הערה שהערת שאני, כיוון שמשתמש הרבה במושג מיתוס, ואני טוען יותר מזה, שהתרבות שלנו היא מיתולוגית. זאת אומרת שאנחנו בעצם לא מכירים את המציאות. עכשיו, זה שאנחנו לא מכירים את המציאות, זה משל המערה של אפלטון. זאת אומרת, בין היתר, זה שאנחנו נמצאים בטוענים טענות, בלי שיכולים באמת לבסס אותם. אנחנו רק טוענים שמבססים אותם, זה חלק בכלל מהתרבות האנושית. וכל פעם אנחנו יותר מתקרבים ויותר מתקרבים, זאת אומרת, מתקרבים לאידאות. אבל להגיע ממש ולגעת באידאות, עכשיו אם הזכרת קודם שהתפיסה שלי היא קרובה או נגזרת משפינוזה, אז אם אתה ראית גם את מה שפרסמתי, הפילוסופיה של הביטחון, אני מצטט את שפינוזה. אני פשוט מביא אותו, זאת אומרת, אני מודה לו אם אני שם אותו בפתיחה. אבל העניין העיקרי הוא לא זה בכלל. ולגבי העניין, ההפרחה העיקרית שלך, שבני אדם הם לא כמו בעלי חיים, לא לדבר על צמחים ועל דומם, ומה שבאמצע, אלא הם משהו אחר שיש לו גם ערכים. ולגבי הדברים האחרים אין ערכים. ואז הדברים האחרים מתנהגים באופן, נגיד, דרוויניסטי. בעוד מי ששורד, בעוד שבני אדם יש להם דבר נוסף. אז אני אתן לך משל ואחר כך אנתח את המשל. יש לך אחד שיש לו איזה צריף שבו הוא מתקין נעליים, ויש לך בית רחושת ענק שמורכב מאוד שיוצרים נעליים, וברור שיש הבדל ביניהם, וצורת הניהול בהם היא שונה לגמרי. וזה אני מסכים. ואם אתה רוצה להבין איך מנהל בעל הצריף את עסקיו, אז אפשר להגיד שמנחה אותו טקטיקה מסוימת, ואיך מנהל בעל המניות או המנכ״ל של האימפריה, נגיד נייקי כדוגמה, זה צורה אחרת. מה זה אומר? שיש לך את הדברים, אבני היסוד, ואתה צריך לדעת את אבני היסוד, וזה בעצם הפיזיקה עוסקת. הפיזיקה עוסקת, נגיד יש לך את הגישה הפיזיקלית, ומעל הפיזיקלית הכימית, ומעל הכימית הביולוגית, ומעל הביולוגית נניח, אפשר להגיד הפסיכולוגית, הסוציולוגית,
נגיד האנושית, שאנחנו את הצד שלנו חוקרים הרבה יותר, גם את הצדים של אחרים. ובתוך הפיזיקה, יש לך את הכרומוזומים, יש לך את האטומים, יש לך את הקוונטים, ויש לך, גם יש כאלה שמגיעים עוד יותר למטה. הנקודה שאני טוען במתודולוגיה שלי, שאני בשביל להבין את המציאות, זאת אומרת, מה שהניע אותי זה להבין את המציאות הצבאית. ככה זה היה. אני עכשיו, עכשיו זה עניין ביוגרפי. אני רציתי להבין את המציאות הצבאית. ומה גיליתי בגיל צעיר? שלא אומרים את האמת, שמשקרים, שמספרים סיפורים שלא היו. ואז ניסיתי להבין למה עושים את זה. ואז הגעתי למסקנה שמאוד כדאי להגיע לאבני היסוד. ובעצם השאלה היא לא אם נגיד יש ערכים או אין ערכים, ודאי שיש ערכים. השאלה היא על מה יושבים ערכים, אם הערכים הם אבני היסוד. יש שם איזה צעקות אצלך בבית, ביקוח, תסגור את הדלת או משהו, תגיד להם שדברו בשקט. כן, שנייה. אני מבין שזאת, אתה שומע אותי? מצטער, יש פה ערב חג, אז כולם פה עם סוכות ועניינים, וכל ה... זה האימא של החברה שלך. כן, כן, כל המשפחה פה, יש סוכה בחוץ וזה, אתה יודע. זה המיתוס, המיתוס של סוכות. כן, גם, נכון. תשמע, אז אני הרי לא בא ואומר שלבני אדם, שערכים ושרידות, זה אותו דבר. אני כמובן קודם התווכחתי איתך, אבל אני לא חושב שהוויכוח הזה הוא חשוב כל כך לענייננו, ואני אומר לך יותר מזה. גם אתה וגם אני לא ממש מומחים בדיסציפלינה של התנהגות בעלי חיים, ולא עוקבים יום יום אחרי כל הגילויים וכל המחקרים. לי נראה מתוך מה שאני בכל זאת פה ושם קורא, שכל פעם נחשפים עוד דברים מעניינים ועוד דברים מעניינים. למשל, נגיד אם פתאום יש נמלה שיש לה שבר ברגל, אז מטפלים בזה, נותנים לה להישאר בקן שלה, ואחרי זה היא חוזרת וממשיכה, ולא סתם נגיד נעלמת. זאת אומרת, אתה יכול לפרש את זה פירוש אנושי, שיש פה אנושיות או נמליות, ואני אבל לזה לא רוצה להיכנס. זה לא זה הדבר שהתעניינתי בו. אני בהחלט סבור שיש הבדלים, כמו שקודם נתתי לך את הדוגמה של טביעת האצבעות, בין כל פרט לפרט יש הבדלים. אין זהות מוחלטת בין פרט לפרט, קודם כל. אבל קודם כל אין זהות בכלל. כל עניין הזהויות קיים במתמטיקה, ויש גם מתמטיקאים שחושבים שגם שם אין זהויות, אבל זה מעל כישוריי להיכנס לפילוסופיה של המתמטיקה. בכל מקרה, אני נעצר בלוגיקה, להגיע כבר למתמטיקה זה קשה לי. בכל מקרה, אני בא ואומר שאבני היסוד שמעליהם יושבים דברים שונים, כמו ערכים, יצירתיות, נגיד תמיד דוגמה שאני מביא כשאני נותן הרצאות בנושא הזה. אז אני בא ואומר שעקרון השרידות מסביר הכל. באים אנשים מסביר הכל, ואני הולך להצגה, אני הולך לתיאטרון, אז מה, אני הולך לתיאטרון בשביל להמשיך לשרוד? כן, אריסטו הסביר את זה, שאתה הולך בשביל הקתרזיס. והקתרזיס עושה לך שטיפה, מנקה לך את המוח, ואתה רוצה שהמוח יהיה נקי, אז אתה הולך לשם. זאת אומרת, ככל שהמערכת יותר מורכבת, ככה זה דומה לעץ, שמצד אחד יש שורשים, ואחר כך יש ענפים, ולענפים האחרים יש ענפי משנה, ועוד ועוד, ואחר כך יש עלים,
ויש עלים שנושרים ובאים עלים חדשים, ויש הבדלים בין כולם. עכשיו השאלה היא במה אתה רוצה לטפל. אם אתה רוצה לטפל למשל בנושא הזה של ההבדל בין, נגיד נושא שדיברנו בסדנה אתמול, בפאנל אתמול בלילה, למה מדינת ישראל פיתחה לפני 50 שנה את הכתב"מים, היא התפתחה אצלנו, ואנחנו כבר במלחמת הלבנון הראשונה היו לנו כתב"מים. אנחנו עכשיו נמצאים במלחמה מול החיזבאללה, והחיזבאללה יש לו כתב"מים ואין לנו פתרון, למרות שבאופן עקרוני בחשיבה של אמצעי הלחימה יש פתרונות, ואפילו יש לאוקראינה פתרונות. זאת אומרת, יכולנו אפילו בשנתיים האחרונות ללמוד מאוקראינה, והאוקראינים הציעו לנו, ואנחנו סירבנו לשתף איתם פעולה, בגלל שיקול, כמו שאתה אומר, ערכי, בגלל שיקול לא להסתכסך עם רוסיה. אז אמרנו, לא, אוקיי, אבל היית צריך לבד לעשות את זה. אז ברור שפה, בביקורת על חיל האוויר, כמו שעדנה, אתה זוכר, יש שם עדנה כן, פשט, כן. היא זאת ברור. התזה הזאת, זה חיל האוויר שלנו מצוין, אולי אפילו הכי טוב בעולם או בין הטובים בעולם, אבל תפקידו של חיל האוויר זה להגן על שמי המדינה. בחיזבאללה הפרימיטיביים האלה, שאפילו חיל אוויר אין להם וטנקים אין להם, והם עכשיו מאיימים עלינו, הם עוד לא השתמשו בכל האמצעים, אבל מאיימים עלינו, והדוגמה עפתה אתמול עם העניין, או שלשום, מתי שזה היה, אני כבר לא זוכר, עם העניין של גולני שם, גולני, כן. שפתאום הם באו, ובלי שום בעיה, הלכו ופוצצו חדר אוכל שישבו כל האנשים. ואז נשאלת השאלה, היה לנו דיון על זה, ונשאלת השאלה איך אפשר להתגבר על זה. אז כמובן, אחת הצורות להתגבר, זה פשוט לחסל את הכתב"ם בעודו באוויר, ויתרו אותו, יתרו, ואחר כך איבדו. אבל יש כן. אפשרות נוספת, שכשיש מלחמה, ויש לאויב את האמצעים שיש להם, ואתה נמצא בטווח של האמצעים האלה, אל תאסוף את כל הטירונים לחדר אוכל באותה שעה, כי אתה מסכן אותם, אתה צריך להיות מספיק אינטליגנטי, לא לפתח אמצעים, אבל אתה צריך שאנשים כל פעם יעברו ממקום למקום. כי אם אתה אוכל כל פעם באותו מקום, ואתה אפילו מפרסם, דובר צהל פרסם, או מישהו אחר פרסם, את החדר אוכל שלהם, את התמונה, אז אני מבין שהכתב"ם שמים עליו את התמונה, והוא מתביית לשם. שוב, את הצד הפיזיקלי אני לא מבין, אבל בשביל זה יש אנשים שלמדו בטכניון, או למדו ב-MIT, או למדו בסטנפורד, כמו החבר שלך, וגם שעתו החבר שלי, מוטי שפר. שפר. איך בדיוק זה קורה, אני לא יודע. אבל בבסיס של הכל, בבסיס של הכל, נמצא העניין של השרידות. ואיזה שרידות? קודם כל השרידות של חיילי גולני. למה את המדינה מעניין שרידות חיילי גולני? גם בגלל שרידות. קודם כל השרידות של עצמה. ואם מתים אנשים, בין היתר, אם האויב הורג אנשים, זה פוגע בשרידות של המדינה. במורל של המדינה וכו'. גולני הם אמצעי להילחם. הם לוחמים. ואם הם הורגים את הלוחמים, זה מחליש אותנו. ברור. במילים אחרות, שמע, איינשטיין, עכשיו נחזור לאיינשטיין. איינשטיין אמר שהכל מה שנמצא ביקום זה מסה או אנרגיה. אבל הוא לא, הוא גם אמר עוד דבר אחד, שיש שקילות בין מסה ואנרגיה. עקרון ההתמדה לעקרון הכבידה. בסדר. אם יש שקילות, זאת אומרת שעקרון השרידות הוא גם עקרון הכבידה נניח. אבל זה מעל מה שאני זקוק לו. אני מסתפק בהתמדה. השקילה כבר קצת, אבל גם בשקילה יש משהו. כי אני בא ואומר ככה, בשביל שאתה תשרוד,
צריכה להיות לך אנרגיה. האנרגיה שצריכה להיות לך, שתהיה לך, היא מורכבת. קודם כל, האיומים מורכבים. יש איומים פנימיים, כמו הקפיטליסטים, שחושבים שהממשלה הנוכחית מאיימת על המדינה, והצד השני שחושב שהקפלניסטים והסרבנים הם מאיימים והם גרמו למה שגרמו. עכשיו, יש אויב חיצוני, שזה גם החמאס וגם החיזבאללה וגם איראן וכיוצא בהם. איך תנטרל אותם? תנטרל אותם בעזרת אנרגיה. עכשיו, נילס בור, שהוא המפתח החשוב ביותר של תורת הקוונטים, כתב באחד מספריו שהתודעה היא אנרגיה. זאת אומרת, אם התודעה היא אנרגיה, אז התודעה, זאת אומרת, האנרגיה היא שהיא נמצאת בכל מקום, כי המסה והאנרגיה גם מתחלפות אחת עם השנייה. אז האנרגיה היא מפעילה כוחות, שבעזרת הכוחות האלה אתה מבטיח את הקיום. זאת אומרת, אתה בין היתר מנטרל את האויב, או אתה משיג בעזרת האנרגיה הזאת אמצעים כדי להמשיך להתקיים, נגיד אוכל וכולי. אתה עושה כן. עבודה ויש לך כסף ואתה קונה. כן. זאת אומרת, עכשיו השאלה נשאלת, מהו הדבר היסודי ביותר? והדבר היסודי ביותר, שזה בעצם בימי קדם קראו לזה אלוהים, הדבר היסודי ביותר זה שילוב של אנרגיה ותודעה. שילוב של אנרגיה ותודעה שהיא פחות או יותר תבועה בעצם הקיום. זאת אומרת, עצם הקיום עצמו, זאת אומרת, אפשר להגיד הפיזיקלי, אני יודע, זה לא מטאפיזיקה, זה הפיזיקה של היסוד. הדבר היסודי ביותר זה שיש שילוב של איך לעשות ומה לעשות. והאיך זה הערכים, שיש כאלה שרוצים ככה, רוצים ככה, והמה, שזה בסופו של דבר צריך להביא אותנו לשרוד, ואנחנו צריכים לשרוד לא רק במובן הפיזיקלי, גם לשרוד בערכים המסוימים, גם לשרוד בארגון המסוים, לשרוד בליברליזם נניח המערבי, או לשרוד ב, אני יודע מה, הטוטליטריות הרוסית נגיד, של ברית המועצות ושל האימפריה וגם כן. היום. אז, אבל כל הדברים האלה, מה שאנחנו, היסודי ביניהם זה העניין של עקרון השרידות, ועליו, עליו בנויים הדברים האחרים שחשוב להבין אותם, והם חשובים לנו, אני לא אומר שלא חשובים. זאת אומרת, במילים אחרות, ניקח למשל את העניין הזה של הסכם אוסלו שנדבר עליו. אז שמעון פרס לא רק רצה לשרוד, הוא רצה לשרוד כראש ממשלה. הוא רצה לשרוד כראש ממשלה, והוא השתמש בכל מיני אמצעים כדי לקדם את עצמו לזה, והגיע גם אמנם לכמה חודשים, אבל בכל זאת הגיע. צריך לא, להגיע. זה, אוקיי, אוקיי. אוקיי, אז... רבין לעומת זאת, למשל, אני אתן לך דוגמה, בשיחה שהייתה לי עם אודי על עניין הסכם אוסלו, הוא מביא מסמך, לא, אתה לא יכול להתווכח עם המסמך. ברור, נכון. הוא מביא מסמך שחודשיים לפני החתימה הראשונה לסכם אוסלו, הייתה פגישה בין רבין לפרס, ורבין שלא מאמין לפרס, כי הוא הרי... נוכל לפי דעת רבין, כן. כתב את הכל, ונתן לו מסמך שהוא כתב אותו. נכון. כתב שהשיחות באוסלו, זאת לפני שהוא חתם, היו כן, שיחות, כן. השיחות באוסלו מסכנות את השלום. כמובן, אחת השאלות הנשאלות ששאלתי את אודי ולא הייתה לי תשובה, לא הייתה לו תשובה, אבל לי יש תשובה, שהקשבת, אם הקשבת כן. לכל, שמעת גם בסוף את התשובה שלי. אבל... אודי אומר, אז השאלה נשאלת, אם רבין חשב ביוני שהשיחות באוסלו מסכנות את השלום, איך זה יכול להיות שאחרי חודשיים הוא כבר חותם על ראשי הפרקים, הרי זה מסכן את השלום? נכון.
זה באמת שאלה, אבל רגע, אתה שמעת עד הסוף או לא שמעת עד הסוף? את הקטע הזה לא הספקתי, כי בדיוק התחלנו, אז מה אמרת? לא, הוא משכת. הסביר למה הוא חתם. הוא הסביר, הוא אמר שהוא חתם כי האלטרנטיבה הייתה, שהוא לא הסביר את זה עד הסוף, האלטרנטיבה שעמדה על הפרק היא שרבין היה מודח מראשות מפלגת העבודה, על ידי פרס והשמינייה, הייתה השמינייה. אומרת, מבחינה זאת רבין מתנהג כמו שביבי מול בן גביר. זאת אומרת, הוא עושה דברים בניגוד למדינה, רבין עשה דברים שבעיניו מזיקים למדינה, כדי אבל להמשיך להיות ראש ממשלה, לא, לא, כדי לא, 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 לא. הקואליציה. זה בדיוק העניין, לא. רבין עשה דברים שהיו נזק לתהליך השלום, כדי להישאר במקום שבו הוא יוכל לבלום נזק יותר חמור. כלומר, רק כדי שנבין את העניין, רבין חשב שאם הוא, וזה הוויכוח שלי עם אודי, רבין ידע, לא חשב, ידע, שאם הוא לא חותם, יש נגדו הדחה פנימית בתוך מפלגת העבודה. והשמינייה, יחד עם פרס, הולכים להדיח אותו, וכשפרס יהיה ראש ממשלה, הוא יסכים להקמה של מדינה פלסטינית בראשות ערפאת, שזה המשך סכסוך בלתי ניתן לסיום. ולכן המדיניות של רבין הייתה, כמו שאתה מכיר בצבא, כשאתה לא יכול, אתה משפר עמדות לאחורה, כדי שכשהסיטואציה תשתנה, תוכל לחדש את ההתקפה טוב, למגמה שלך. נרחיב את זה בשיחה על אוסלו. בדיוק, בסדר אני גמור. אקח את זה כדוגמה לגבי הדיון ביניהם. עכשיו אתה מבין את ההסבר, את ההבדל בהסברים. אבל ההסבר שלי הוא אחר. ההסבר אני שלי יודע. מדי פעם, וזה גם כל העם ראה את הקולות לפני ששת הימים, אפילו אתה אולי, רבין מדי פעם קיבל פוסט טראומה של חרדה. נכון. ויום לפני שהוא חתם, נהרגו שבעה אנשי גולני, מפנה פצצות אחד וגשש אחד, בדרום כן. לבנון, והוא היה במצב פוסט-טראומטי. עכשיו, הוא חתם על ראשי התיבות של הסכם אוסלו, בפעם הראשונה שהוא חתם על זה, במצב פוסט-טראומטי. ואת זה אנחנו יכולים, ובין היתר, זה גם מתבסס על דברים נוספים שאמר אודי, שאולי שמעת אותם, שרבין לא האמין שצהל מסוגל להתמודד כהלכה, ושהציבור הישראלי הוא לא מספיק קשוח, הוא מספיק נוקשה כדי לעמוד בהמשך המלחמות, וצריך באיזושהי צורה לעשות דברים שאני לא כך אוהב אותם או לא מעוניין בהם, אבל אני לא מאמין שיהיו מוכנים להילחם. זה פרשנות של זה מה אודי, שאמר, זה אמר אודי. כן, זה הפרשנות שלו על העובדה שרבין, לפני שהוא נרצח, החליט לבצע תהליך של בלימת הסכם אוסלו, כפי שהיה מול ערפאת. כי רבין ידע טוב מאוד מי זה ערפאת, ורבין ניהל במקביל את המשא ומתן בוושינגטון עם מה שהוא קרא אש"ף פנים, כי בהנהגה הפלסטינית שצמחה בשטחים הוא ראה סיכוי להסדר יציב, ולכן כשהוא אמר שאוסלו מסכן את תהליך השלום, הוא התכוון לתהליך שהיה מול ההנהגה הפלסטינית שהתייצבה בוושינגטון, וזה יש גם עדות ממי שניהל את המסע ומתן שם. כלומר, כל התמונה שמוצגת היא תמונה לא נכונה. התנהל מאבק על הנושא. אתה מתכוון התמונה שהציג אודי. כן, התנהל מאבק על השאלה, מאבק על השאלה, האם ישראל הולכת למסע ומתן מול ההנהגה טוב, הפלסטינית, אנחנו אז נדבר על זה. נדבר על בדיוק. זה. אני רק וזה בא קרה ואומר, באינתיפאדה וכולי וכולי. עכשיו, אם אתה סיימת, אז אני אענה לך קצת. אני רק בא ואומר שגם במקרה הזה, אתה מסתכל על פרס, ומסתכל על רבין, ושניהם גם רוצים לשרוד, אפשר להגיד, בראש הפירמידה הפוליטית, וגם הם רוצים לשרוד עם הערכים שלהם. זאת אומרת, רוצים
שערכים ישרדו. זאת אומרת, עקרון השרידות הוא גם שרידות הערכים, ולא שיש שרידות ביולוגית ויש ערכים, אני יודע, רוחניים. כי המאבק הוא על הערכים, המאבק הוא על הערכים, על זה בסדר, מתנהל המאבק. אני מסכים איתך, המאבק הוא על הכל. המאבק הוא על ערכים, והמאבק שמכבי תל אביב תהיה ראשונה בסוף העונה בליגה. זאת אומרת, כן. כולם נאבקים, גם אתה נאבק, גם אני אמת, נאבק. אמת. והעניין הזה של ההיאבקות הזאת היא בין היתר שאתה תשרוד כמו שאתה, כמו שאתה רואה את עצמך, כמו שאתה מבין. למשל, נניח לגבי הפלסטינים, לפחות המוסלמים הקיצוניים, הם מוכנים למות, אבל הם נכון. בין היתר הערכים שלהם, ובמונחים שלך, המיתוסים שלהם, נכון. שבזמן, כשאם המוות שלהם הוא חלק מן הג'יהאד, אז יהיו להם אחר כך המשכיות שרידות הרבה יותר טובה, והם לוקחים את זה ברצינות. זאת אומרת, בין היתר, אתה שורד לפי כישוריך, לפי יכולתך. זה לא אוטומטי שזה מנחה אותך. נכון, יש לך חופש בחירה, חופש פרשנות, חופש הבנה, וכל אחד מבין את זה אחרת, אבל הוא מבין את זה, הוא מבין את זה אחרת, כי זה יועיל לשרידותו. בין היתר, חלק מעניין השרידות, שניטרו לאיומים, וניטרו לאיומים, אלה הם המלחמות. כן, אז אתה רוצה עכשיו להתייחס להתייחסות שלי. כן. קודם כל אני רוצה בהערה לא כל כך קצרה, אבל לפי דעתי היא מאוד מעניינת, כי היא יכולה לפתוח פתח לדיון נוסף. ההגדרה של המושג, או מה זאת אומרת הגדרה, בוא נגיד את זה ככה. כשאנחנו מגדירים משהו, זה לא עניין, אתם מדברים הרבה מאוד על התנועה היום, התנועה הפרוגרסיבית ו... מה שנקרא הרעיונות הפוסט-מודרניים וכולי. הגדרה זה לא עניין שרירותי, אלא הגדרה זה, אני אומר את זה בצורה מאוד בסיסית, הגדרה זה זיהוי התכונות של המערכת. זה יכול להיות אובייקט, זה יכול להיות מערכת יותר מורכבת וכולי. זאת אומרת, כשאתה מנסה להבין מה זה מיתוס, ומה ההבדל בין מיתוס, טעות, ושקר, אז טעות ושקר מתייחסים להבדל או ליחס בין המציאות האינטלקטואלית שלך, ההבנה שלך, לבין העולם שאליו אתה מתייחס. אז אם אתה אומר שהכוס שעומדת מולי יש לה מבנה מלבני, אז אתה אומר אתה טועה, יש לה מבנה לא מלבני אלא גלילי. אז זה עניין של אמת וטעות. ושקר זה אומר שאני יודע שהיא לא מלבנית, ואני אומר שהיא מלבנית, ואז השאלה היא מה אני יודע ומה אני אומר, והפער בין מה שאני אומר לבין מה שאני יודע, אני מודע לו. ולכן אם בן אדם בא ואומר, היה טבח בדיר יסין כי אני שמעתי מה מאיר פעיל מספר על דיר יסין, אז אתה אומר לו, אוקיי, אתה טועה. כי מאיר פעיל, לפי מיטב הכרתי, משקר במה שהוא אומר על דיר יסין. ומכיוון שאתה לא מומחה, אתה מקבל את השקר הזה כאמת, ולכן אתה טועה. אתה תקרא מה שאני כתבתי על דיר יסין, ועכשיו אתה תבין שני דברים. א', שמאיר פעיל שיקר, וב', שקודם טעית, כי עכשיו אתה יודע את האמת על דיר יסין. כל התהליך הזה הוא תהליך אינטלקטואלי בין ההכרה לבין המציאות, שכאן היא אירועי דיר יסין. מיתוס זה האופן שבו בני האדם הבינו את העולם, כאשר כדי להבין את העולם הם יצרו את עולם האלים. זה נקרא... יש פרופסור אחד בנושאים האלה, בנושאים תרבותיים, מיתולוגיים וכו' וכו', שכתב פולני, אולי אפילו אתה קראת את הספר שלו, ואני קראתי את הספר הזה, והוא נותן את ההגדרה שנתתי, דהיינו מציאות לא מבוססת, ולקחתי את זה משם. עכשיו אתה... ועכשיו אני אומר לך, הפרופסור הזה מה טועה. מה שמו אני לא יודע מה שמו. אני לא יודע מה שמו. הוא טועה. אני לא יודע. אבל בוא, הוא טועה. כי הסיפורים של היוונים על האלים
הם לא היו מציאות בלתי מבוססת, אלא הם היו יצירת מוחו, יצירת דמיונו של האדם, שהסביר את העולם דרך מימד שנקרא אלים. אבל הם חשבו שזה מציאות. נכון מאוד, לכן הם טעו. עכשיו, נכון מאוד, עכשיו לעניין... בוא נסתפק בעקרון השרידות. בעקרון הזה. עכשיו לעניין שלנו. כשאתה בא ואתה אומר, צריך לרדת לשורשים הבסיסיים ביותר, אני מסכים איתך. השאלה היא, האם השורשים הבסיסיים ביותר מסבירים לנו את העניין, ולכן הדוגמאות שאתה נתת הן מצוינות לעניין שלנו. למה היום למדינת ישראל אין יכולת התמודדות מול כתב"מים? כאן התשובה היא, כמו שאתה אומר, נעשו טעויות בהיסטוריה הטכנולוגית של מדינת ישראל, עבדו חזק מאוד נגד נושא של פגיעה בטנקים, כי ישראל נכוותה מזה קשה מאוד במלחמת לבנון השנייה, ולכן רפאל הצליחה לפתח את מעיל רוח, והצליחו לפתח את המערכות האחרות, בגלל שאנחנו חטפנו, והנושא של השריון לחץ, ולכן לאט לאט התפתחו מערכות להגנת השריון, מפלטות בזוקה, ואחר כך שריון חצי אקטיבי, והיום להגנות האקטיביות. זה עלה מה שנקרא ברביגלט. וכיוון שמדינת ישראל אף פעם לא נכנסה לאימות מול כתב"מים, היה נראה שכושר ההתקפי שלנו הוא קיים, ולא נדרש מבחינתנו כושר הגנתי מול כתב"מים. זה טעות היסטורית שתתוקן. אני מניח שהיום יש קבוצת מהנדסים, גם בתעשייה האווירית וגם ברפאל, שיושבים, כמו שאנחנו מדברים, וחושבים איך להגן מול כתב"מים, על ידי כתב"מים טורפים, או על ידי נונמן פעיל, או על ידי רשתות. זה מכיוון אתה, איך אומרים, בן אדם לומד מהניסיון, ועשינו טעות שלא למדנו מהניסיון האוקראיני, כי אם היינו לומדים מהניסיון האוקראיני, במקום להתגלח על הזקן של עצמנו, היינו מתגלחים על הזקן שלהם. מה שטוענים שזה יימשך שנה-שנתיים. אני לא יודע, אני לא יודע, זה עניין של, של, של פריצה טכנולוגית. זה יכול להימשך שנה-שנתיים, זה יכול להיות עניין של חצי שנה. השאלה מה, אם אתה בא ואתה אומר, אוקיי, אני עכשיו רוצה להגן מול כתב"מים, אז אתה יכול לעשות את זה כמו שהרוסים עושים באוקראינה, דרכים של שיירות מסחריות, הם פשוט ממגנים ברשתות, ואז אתה פשוט עושה מסדרונות מוגנים מול כתב"מים. אני יודע, אני לא מהנדס אלקטרוניקה, אני מניח שיש כאלה שעובדים עליהם, ואם אנחנו נדבר באופן רציני עם דוקטור שפר, אז יכול להיות שהוא יגיד, אדוני, אפשר למצוא לזה פתרון, גם על ידי רדאר אחר, גם על ידי מערכת יירוט אחרת. השאלה אם ישמעו לו או לא ישמעו לו, לגבי כל נושא הטילים, לא שמעו לו, ולכן התוצאה היא כמו שכולנו מסתכלים מסביב ורואים מקריית שמונה, נהריה וצפת, ועד היום אקו, חיפה ואפולה, ועד למרכז הארץ. אז כל פעם מסתכלים לשמיים כולם, רואים את המסלולים, רואים את הבועות הלבנות, וכולם מדברים על יירוטים, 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 כשאין אף יירוט בעצם, וגם לא יירוט של טילים בליסטיים. אז צריך רק לשמוע, אני יודע שהיום בינך ובין דוקטור שפר עבר חתול שחור, אבל אני מוכן לרסן את החתול השחור הזה, ודוקטור שפר נותן הסברים בדף הפייסבוק שלו, ומסביר את העניינים ואפשר לקרוא ולהבין. זה הכל בתחום, נקרא לזה, המרחב הטכני, הטעויות הטכניות, הטקטיות. אבל אם אתה שואל, למה מדינת ישראל לא מכריעה את החמאס, שהרי עומדת תוכנית בינלאומית להכנסת כוח פלסטיני אלטרנטיבי לחמאס לעזה, יחד עם הקואליציה של המדינות הקונסטרוקטיביות, עם ערב הסעודית ועם האמירויות, יחד עם מצרים וירדן. ולמה זה לא קורה, זה אי אפשר להסביר על תקן של טעות טכנית ועיקרון שרידות. זה בגלל מדיניות ארוכת שנים של רצון לשמר את הסכסוך. אבל המדיניות הזאת, לא, הפעיל. המדיניות הזאת, הסכסוך היא גם קשורה לעניין השרידות של נגיד שליטה על ארץ ישראל השלמה. אוקיי, עכשיו בסדר גמור. אז עכשיו אנחנו שואלים, האם ההבדל בין
אסכולת, לצורך ענייננו, ביבי, לבין אסכולת אהוד ברק, זה ויכוח על השאלה מה ישרת את ביטחון מדינת ישראל, או שהדיון על ביטחון מדינת ישראל לא עונה על השאלות האלה. זאת השאלה שלפי דעתי עיקרון השרידות לא נותן לנו מפתח לדיון בבעיה. כי אתה, כמו שדיברנו גם על אוסלו, אתה חושב שהוויכוח בין רבין לפרס זה השאלה מה יותר טוב להמשך שרידות הציונות. ואני חושב שזה לא הוויכוח ביניהם. רבין חושב שצריך להגיע להסדר שלום כדי לייצר ציונות מסוימת, ופרס לאורך כל דרכו, מתקופת בן גוריון, דרך מבצע סיני, ודרך ששת הימים, ודרך דימונה, לא חושב שצריך לבטח את קיום ישראל, אלא צריך ליצור את ישראל. בוא נעצור. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי רק מילה, עוד משפט אחד קצר שרלוונטי מאוד לעניין שלך. כי כשאנחנו נגיע לדיון על הנשק הגרעיני, וכשנגיע לדיון על השאלה איך בונים את צהל, האם בונים את צהל, אתה יודע, הייתה ישיבה מאוד חשובה ב-1962, האם את תקציב הביטחון מקציבים לחיל אוויר ושריון, כדי להפוך את צהל לצבא בעל יכולת הכרעה קונבנציונלית, או האם את התקציב מכניסים לדימונה כדי שמדינת ישראל תהיה מסוגלת לפעולות תגמול ותכניס למזרח התיכון נשק גרעיני, וזה היה מאבק, ויכוח, ב-1962, הוויכוח הזה לא היה על השאלה מה יותר טוב לציונות, אלא הוויכוח הזה היה על השאלה איזה ציונות אנחנו הולכים לבנות כאן במזרח התיכון. ולכן לפי דעתי עיקרון השרידות לא, אתה יודע, זה כמו, איך אני אגיד לך? זה כמו שאתה בא ואתה אומר, אני רוצה לפתוח בורג. ואז אתה אומר, אוקיי, בסדר, אני אתן לך בשביל זה פטיש. אני אומר, לא, בשביל לפתוח בורג אני צריך מברג. כלומר, העיקרון הפילוסופי שלי, תבין, הוא צריך להיות מתאים. בורג, אתה צריך משהו שיהיה במבנה מסוים. לא חשוב אם, ויהיה, אתה צריך גם ברזל בשבילו. נכון, נכון. שעקרון השרידות שייך לכל דבר, אבל הוא לא מסביר כל דבר. זאת שאלה. הוא לא מסביר הכל. הוא נמצא תמיד. אם אתה מבטר עליו, אתה לא מבין. אם אתה משתמש בו, אתה עדיין גם כן לא תבין את הכל. לפרטי פרטים. ברור. אוקיי, אוקיי. הסכמנו. אז בוא נעזור, כי אנחנו ארוך מדי. אין בעיות, אמרתי לך, כשמתחילים לדבר, הזמן עובר מהר. כן, בייחוד שני דברנים. כן, אין בעיות, אנחנו מבינים אחד את השני. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.